אז ספרו לנו, מה בדיוק קרה? היא קמה מהר מהמיטה, והייתה לה סחרחורת, היא נפלה, כי היא קיבלה מכה חזקה מהפינה של המיטה. איפה קיבלת מכה? מאחורה של הראש. את יכולה להראות לי בדיוק איפה? את יכולה לדבר? כן, הכל בסדר, ברוך השם. עם כל הכבוד לשם, אני צריך לשמוע את מרים. אני כבר בסדר. שנייה רגע, אם קמת מהמיטה ונפלת ונחבטת מהפינה, איך זה יכול להיות שקיבלת מכה באחורה של הראש? לא יודעת. זה מה שהיה, מה שהשם רצה. טוב, אנחנו צריכים לשלול נזק בראש. בואי, מרים, תניחי. לא! היא לא מוכנה שגבר אחר ייגע בה. 100%, סליחה. אז אנחנו נצא ויעל תראה אותך. קחי לה ספירת דם, כימיה, תעשי לה בדיקה נוירולוגית, כולל רומברג. אוקיי. משה, תבוא איתנו? בסלמה. מתלבשת לא צנוע. זה לא טוב. גברים מסתכלים, נכנסות מחשבות. אסור לעורר מחשבות. תאמיני לי, אני ממש לא מעוררת אצלם שום מחשבות. איזה יד יהיה לך יותר נוח? אין צורך לקחת דם, רק תראי שהראש בסדר. לא, אם את כבר הגעת לכאן, אנחנו לא יכולים לשחרר אותך בלי לבדוק את זה. אנחנו חייבים לשלול סיבות אחרות לסחרחורות. בבקשה. סימנים כחולים, הידיים, הרגליים, הבטן שלה. טוב, זה ברור, נו, הוא מכה אותה, הזבל הזה. ואיך שהיא נרתעת ממנו כשהוא מתקרב אליה, היא מפחדת ממנו, חייבים להתלונן במשטרה. למה אתה כל כך בטוח שזה הוא? מי זה עוד יכול להיות? ואיך שהוא עונה בשבילה, הוא פשוט לא רוצה שנגלה את זה. טוב, אני חושב שאתה ממהר לשפוט. חוץ מזה, אתה לא יכול לדווח למשטרה, זה להפר חיסיון רפואי. היא לא חסרת ישע, היא לא מפגרת ולא קטינה. אנחנו חייבים לעזור לה. ואם תתלונן זה מה שיעזור? אתה מתכוון גם אחר כך להישאר איתה ולראות שהכל בסדר? לעזור לה לפרנס את הילדים שלה שנשארו בלי אבא, או רק להתלונן ולהרגיש טוב שסידרת לה את החיים? אז לא עושים כלום? עושים הרבה. תיקחו תוצאות של ספירת דם, כימיה, ותעשו לה CT מוח, לוודא שאין דיון. בדיקות הדם שלך תקינות, אבל אנחנו נעשה לך גם CT ראש כדי לוודא שהכל בסדר. אין צורך, אנחנו החלטנו להשתחרר. מה? מרים מרגישה יותר טוב. הילדים מחכים לה, צריך להכין אוכל לדאוג לבית. זה חשוב שתעשי את הבדיקות. היא רוצה הביתה. אני לא דיברתי אליך. מרים. מה שבעלי אומר. למה? כי את מפחדת ממנה? בואי. היי, אל תיגע בה! היי! סלאבה! אתה כזה גבר, בוא תביץ לגבר, מה אתה מרביץ לנשים? סלאבה, פרופסור לנדאו אמר שאנחנו... אני יודע בדיוק מה פרופסור לנדאו אמר, הוא מוציא לה את העצבים שלה, ואחרי זה הן מפחדות להתלונן במשטרה. אחרי זה הוא מתחנף אליה, אומר זאתי הפעם האחרונה, ואז היא סולחת לו. מכיר אותם, לאמא שלה בדיוק אחד כזה. אני הולך לדווח עליך למשטרה, ולא מעניין אותי חיסיון רפואי. זבי, אתה התקשרת למשטרה לדווח על בעלה של המטופלת? כן. למרות שזה מפר חיסיון רפואי ונגד ההוראות שלי. כן. אוקיי, אני מבין. אני אקרא לו. הנה, תחזיקי את זה כמה דקות, ככה. תודה. משה, מחכה לך שוטר בחוץ, הוא רוצה לשאול אותך כמה שוטר? באיזה עניין? אל תלך, משה. זה בסדר, מרים, הוא לא יכול לעשות לך כלום עכשיו, הוא לא יפגע בך. אל תיגע בי! סליחה. זה שוב קורה לי. מרים לא. לא, זה שוב קורה לי. מה קורה? מחשבות. בבקשה. אוי, שלחו ממני, המחשבות האלה שלחו. משה, אני לא יכולה יותר, אני לא יכולה יותר. לא, אני כבר זונה. לא, אני מבקש. מרים, אני מסתכלת על גברים אחרים. אני שונאת את עצמי.
אני אמרתי לה שמחשבות מותר. מחשבות כאלה רצו לשם. אבל היא הלכה לרבנית, הרבנית אמרה שהמחשבות מאוד. צריך סיכופים מינויים. אז היא מרביצה על עצמה. בראש, בידיים. רק מרביצה. לא שמחה בילדים, לא זה בבית, רק מרביצה. חושבים שאני מרביץ לה. גם הילדים חושבים, מפחדים ממני, מאבא שלהם. מה אני אגיד? אני אגיד להם שאמא מרביצה לעצמה.